אחים יקרים ואהובים, היום אני רוצה, בעזרת השם יתברך, לדבר שיעור מרתק ומחזק במיוחד. אני חושב שכדאי ורצוי לכל אחד לשמוע את זה, להחזיק ראש. אנחנו מתחילים להמריא בעזרת השם, שיעור חזק ביותר. ידוע, אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר. הגולת הכותרת של הימים הללו זה רבי עקיבא. אבל היום אני רוצה לדבר על רבי עקיבא בפן שונה. כל פעם מדברים על רבי עקיבא, שנפטרו לתלמידים, הסיפורים הידועים. היום אני רוצה להסתכל על זה בצורה אחרת. מהו הסוד של רבי עקיבא, התנא הקדוש? איך הוא הצליח להגיע למעצמה כל כך גדולה? מה הייתה הדעת התורה שלו? מה היה הכיוון שלו? מה הוא רצה? מה היה התכלית שלו בעולם הזה? זה פשוט מדהים. אם אנחנו נתבונן בשיעור הזה, אנחנו נוכל לקחת לנו הרבה לקח לחיים, הרבה מסר, והרבה דרך חיים אמיתית, איך אנחנו צריכים להסתכל על החיים שלנו. בואו נתחיל. אנחנו נתחיל בעזרת השם לספר את סיפור חייו, נסתעף עם זה לכל מיני מקומות, ואנחנו נגלה פה דברים מדהימים, שלא התייחסנו עליהם עד היום. נקדיש את השיעור בעזרת השם לרפואת כל חולם הוא ישראל, ובכללם לחולים ממחלת הקורונה, שאר החולים בכל דבר, שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם לאיתנם הראשון, בעזרת השם, בבריאות ונחת, להבדיל ללא נשמת כל מתי ישראל, ללא נשמת כל הנפטרים, שתהיה נשמתם צורה בצור החיים, אמן כן ירצון. הגמרא במסכת כתובות דף סמך בית עמוד בית מביאה, על רבי עקיבא, שעוד לא היה רבי עקיבא, היה עקיבא, הסיפור הידוע, שהיה רועה צאן של כלב בסבוע. היה רועה צאן של כלב בסבוע. בן אדם פשוט, לא יודע קרוא וכתוב. היה שונא תמיד החכמים, זה גם שאלה מעניינת שעוד ניגע בה. וכלב בסבוע היה מעשירי ירושלים. היה עשיר גדול בקנה מידה, שיכל להחזיק את כל ירושלים עם הכסף שלו. למה קראו לו כלב בסבוע? שמי שהיה רעב כמו כלב, היה יוצא ממנו שבע. והוא, הבת שלו, הבחירה הזאת, יש לו בת, רחל, כלילת המעלות, לא חסר לה שום דבר, לא רוחנית ולא גשמית. היא מגיעה לגיל לשידוכים, אבא שלה בוודאי מנסה לארגן לה את החתנים המעולים והטובים ביותר, בני תורה, בני ייחוס, בוודאי שמגיע לה, אבא שלה עשיר גדול, תומך תורה, יכול לקחת בן תורה, להחזיק אותו על עבודה ועל הגמילות חסדים, לתת לו הכל, ותאהבת עם התורה. ואבא שלה מציע לה חתנים, והיא אומרת לו, לא בזה בחר השם, לא בזה בחר השם, זה אף של עקום, זה גבוה, זה נמוך, לא מתחבר, כן רוצה, לא רוצה, כן רוצה. אבא שלה אומר, תגידי לי, מה הסיפור? את יכולה להגיד לי אחת ולתמת באמת מה את רוצה? אומרת לו, אבא, אני אגיד לך את האמת, יש לי כבר חתן. מה? כן, יש לי מישהו שאני רוצה אותו, ורק איתו אני מתחתנת. מי זה? אני יודע שאתה תיכעס עליי. למה שאני אכעס עלייך? יש לך רועה צאן, הוא מתחיל לפתוח את האוזניים שלו, משהו פה לא מריח לו טוב. יש לך רועה צאן שקוראים לו עקיבא. עקיבא? תגיד לי, את נורמלית? מה עובר עלייך? אבא, לא יודעת איך תקבל את זה, אבל אני מתחתנת איתו. ואבא שלה קיבל את זה מאוד קשה, והוא הדיר אותה מנכסיו, שלח אותה. אמר לה, את לא מכיר בך יותר, לך יד והוא ביחד. היא הולכת לעקיבא ומתחתנת איתו בפשטות, בלי מוזמנים, בלי אורחים, בלי חם, בלי חמה, שום דבר. היא והוא לבד, עם רב מקדש לא יודע מי זה היה, לא מוזכר, והמינימום, וזהו. הולכים לגור בעניות רבה, שהגמרא מביאה במסכת נדרים דף נון, הגמרא מביאה שמה שהם הלכו לגור בתוך בית של קש ותבן בעניות גדולה, ושהיה נדבק לשערות של רחל, היה נדבק לה כל מיני תבן, דברים בשערות שלה, והיה מוציא לה את זה, והיה אומר לה, אל תדאגי רחל, אני אם היה לי אפשרות הייתי מביא לך עיר של זהב, ירושלים של זהב, זה תכשיט שהוא בצורת ירושלים שכולו מזהב טהור. הגמרא אומרת שבסוף הוא הביא לה את זה. שישה מקומות הגמרא מביאה
שרבי עקיבא התעשר מהם. לא ניכנס לזה עכשיו. באמת בסוף הוא נהיה עשיר גדול. כן, רבי עקיבא באמת, עקיבא, עוד היה עקיבא, למה היא התחתנה איתו, אומרת הגמרא, שהיא ראתה בו שהוא צנוע ומעולה במידות. מאידך כתוב שרבי עקיבא היה שונא תלמידי חכמים, איך זה מסתדר? היה אומר, מיתן לי תלמיד חכם ונשכנו כחמור, לא ככלב, כחמור, חמור שובר גם את העצם. אבל החידה מביא שרבי עקיבא ראה את התלמידי חכמים לענייני תומה וטהרה, יש את ההלכות, האם מותר לתלמיד חכם לקחת את הבגדים של עם הארץ, יש בזה תומה, אין בזה תומה, לדרוך על זה, לא לדרוך על זה, לא ניכנס לזה כל ענייני תומה וטהרה, אז חוששים בעם הארץ. אז הוא הסתכל על זה בצורה שחז ושלום, התלמידי חכמים חז ושלום מתגאים על אנשים, מה? ככה הם מתגאים? השנאה שלו באה מתוך זה. אבל האמת שזה לא היה ככה, הוא פשוט לא הבין את זה. טוב, באבות דרבי נתן, שם הוא מביא את ההמשך של הסיפור הזה. אחרי שהם התחתנו, אומרת לו רחל, נו עקיבא, מה עושים? לך ללמוד תורה. אני ללמוד תורה? מה לי וללמוד תורה, תגידי לי. אני לא למדתי, לא יודע לקרוא ולכתוב. וידוע שאותו עקיבא הלך וראה סלע גדול שיש עליו מתחת לבאר מים, ששם יורד טיפה ועוד טיפה, ורואה חור חקוק בתוך הסלע. הוא מסתכל, אומר, מה זה נהיה החור הזה? אמרו לזה, עוד טיפת מים, ועוד טיפת מים, ועוד טיפת מים, בסוף זה חודר, נהיה חור. אמר רבי עקיבא לעצמו, עם מים חקקו בתוך סלע, ותורה נמשלה למים, בוודאי שגם התורה תחקוק בליבי, ותחקק ותעשה משהו. ואז הוא אמר לאשתו, אשתי היקרה, איך אני הולך? אני לא יודע לקרוא, אני בן 40. ידוע מעשה שאשתו שלחה אותו, לקחה חמור, שמה עליו אדמה ושתלה עליו שתילים. ושלחה אותו, אמרה לו, תעשה סיבוב בשכונה. הוא עשה סיבוב בשכונה וכולם התחילו לצחוק, הילדים, תראו חמור שגודל עליו עשבים, גודל עליו צמחים. למחרת הוא יצא עוד פעם, 3-4-5 ימים, כבר התרגלו, בסדר, חמור שגודל עליו פרחים. אמרה לו, אשתו, אתה רואה? לכל דבר מתרגלים, גם לחמור שגודל עליו פרחים מתרגלים. גם אליך בהתחלה יצחקו עליך שבאת לגן ללמוד א' ב', בסוף יתרגלו. מביא באבות הרבי נתן, הוא מביא שעקיבא כבר הלך עם הבן שלו ללמוד א' ב', והיה לומד את האותיות. הוא אומר שם במדרש שעל כל אות ואות, הוא היה שואל למה האות בנויה בצורה כזאת, למה האות בנויה בצורה כזאת, הוא היה כל דבר חוקר ורוצה להגיע לשורש של הדבר הזה. לא סתם היה לומד א' ב' כמו שאנחנו לומדים בשביל לדעת לקרוא, היה לומד מה עומד מאחורי כל צורה, מאחורי קולות. עד שהגדולי ישראל שלימדו אותו, אמרו עליו את הפסוק, לא זוכר את לשון הפסוק, כשרבי עקיבא בא לחקר, לחקור ולהגיע לשורש העניינים. ככה הולך עקיבא, רבי עקיבא, שמתחיל ללמוד משניות, חומש, גמרא, עד שהוא לומד ומניעה, אחרי 12 שנה, עקיבא, נהיה רבי עקיבא וחוזר, בא לכיוון הבית שלו עם 12,000 תלמידים. 12,000 תנאים, זה לא תלמידים שעכשיו התחילו ללמוד, ויש לו קהילה גדולה, זה 12,000 תנאים. רבי עקיבא חוזר לבית שלו, והנה, אומר המדרש, אומרת הגמרא, שאיך שהוא מגיע למפתן הבית, הוא שומע שכן רשע, אומר לאשתו, אומר לה, לא סתם אבא שלך נידר אותך מהנכסים שלו. טוב מאוד הוא עשה. הוא ידע למה לא שתתחתני איתו. בבקשה, תראה איפה עקיבא, הלך 12 שנה, השאיר אותך אלמנה. מה? לא את אבא שלך, לא כסף, לא בעל, לא כלום. מה? אמרה לו, תדע לך, שאם עכשיו בעלי היה שומע אותי, הייתי אומר לו, אומרת לו, תלך ללמוד עוד 12 שנה. רבי עקיבא באותו רגע היה מחוץ לדלת, הוא שומע את אשתו רחל, שאומרת, אם הוא היה שומע אותי, הייתי אומרת לחזור 12 שנה, הוא עושה פרסה וחוזר עוד 12 שנה. תגיד לי רבי עקיבא, אתה הגעת 12 שנה, לא ראית את אשתך, לא היה וואטסאפ, לא היה שיחות וידאו, לא היה טלפונים, אולי הוא דיבר את הדרך מברקים, שום דבר.
תיכנס, תדפוק בדלת, אשתי היקרה, מה שלומך? שב איתה לארוחת ערב, תודה רבה שהסכמתי 12 שנה, חוזר 12 שנה. היית בדלת, ריבונו של עולם, למה אתה לא נכנס? רבי עקיבא, יש לו יעד ברור והוא הולך איתו עד הסוף. הוא יודע ש-12 ועוד 12 זה לא 24. נכון שבמתמטיקה 12 ו-12 זה 24, אבל הוא יודע ש-12 שנה של לימוד ברצף, זה לא 12 שנה עם הפסקה בבית ועוד 12 שנה. זה לימוד אחר. וגם שהוא נמצא בפתח של הבית שלו, הוא לא נכנס לאשתו, לשבת איתה, גם לא 5 דקות, וגם לא להגיד לה שלום אשתי היקרה, מה שלומך, התגעגעתי, אלא פשוט הוא עושה פרסה והולך, כאילו הוא לא היה שם. אנחנו עוד מתניגת, זה פשוט מבהיל, תחשבו על זה. רבי עקיבא הולך עוד 12 שנה וחוזר עם 24,000 תלמידים. הוא חוזר עם 24,000 תלמידים. הוא מגיע לכניסה לעיר, כולם באים לקבל אותו. וגם קהל בסבוע שומע שתלמיד חכם גדול בישראל מגיע לעיר. אשתו רחל שומעת שבעלה מגיע לעיר, היא הולכת. הייתה נראית עם בגדים מוזנחים, ענייה. מגיעה לשם, התלמידים דוחפים אותה, זוזי גברת, מה את עושה פה? אמרה, זוזו כולכם, שלי ושלכם שלה, כל מה שאתם רואים זה הכל בזכותה. קהל בסבוע מגיע לשם, אומר לו, תגיד, האם אפשר להתיר נדרים? הוא נידע את החתן שלו ואת הבת שלו מנכסיו. אמר לו, אם אתה יודע, אם היית יודע שהוא יודע שהוא תלמיד חכם, היית מדיר אותו? אמר לו, אם הייתי יודע שהוא יודע משנה אחת, היה יודע משהו, לא הייתי אומר את זה. אבל הוא עם הארץ. הוא אמר לו, אני החתן שלך. קרא בסבוע, התעלף במקום. התעורר, גדול ישראל, פתאום נהיה החתן שלו. זה גם אחד מהמקומות שהוא נהיה עשיר, בוודאי שהוא ישיר אותו עושר גדול, עשיר גדול. אבל בוא, לענייננו. כן, רבי עקיבא חוזר עם 20,000 תלמידים, בכבוד גדול. 24 שנים של עמל ויזע. ואז אנחנו יודעים את הגמרא מסכת יבמות דף סמך ב' שמביאה את הסיפור הידוע שמפסח ועד פרוס עצרת מתו 24,000 תלמידים. רבותיי, זה כמעט כ-730 הלוויות ביום. עכשיו לצערנו אנחנו רואים את זה בעולם, השם מרחם, איזה מפחיד זה. לא מזלזלים בשום נפש. אבל השם מרחם, 730 לוויות ביום של גדולי ישראל מחיי מתים. עכשיו לא ניגע במקום של למה ואיך, כבר דיברנו בזה. אני רוצה להסתכל עכשיו על פן אחר. ריבונו של עולם, רבי עקיבא, איך נשארת שפוי? איך כל יום אתה מסוגל לשמוע 730 לוויות של התלמידים שלך ונשארת צלול? איך אתה מסוגל? אחרי שמתו לך 24,000 תלמידים, איך אתה מסוגל לקום וללכת ולחפש תלמידים חדשים, ללכת, איך אני ממשיך את התורה? איך לא משתבשה עליו דעתו? אנחנו יודעים, הסיפור הידוע עם רבי יוחנן ורב שלקיש. הגמרא מספרת שרבי יוחנן היה יפה תואר ויפה מראה. רב שלקיש היה ראש השודדים. יום אחד רבי יוחנן טבל בנהר, רב שלקיש היה מצד שני של הנהר, והוא רואה יופי כזה, הוא חשב שזה אישה, קפץ מצד לצד של הנהר. בא לשם, פתאום הוא רואה איזה דוס עומד מול, אומר, יאללה, חשבתי שאני בא, יש פה איזה מיש, בסוף נופל לו איזה דוס שם. אומר לו, רבי יוחנן, ברונה, איך אתה קופץ מצד לצד? מה זה הדבר הזה? חילך לאורייתא, עם כזה כוחות, מתאים לך ללמוד תורה. אמר לו רב שלקיש, היופי שלך מתאים לנשים. אמר לו רבי יוחנן, תשמע, יש לי עצה בשבילך. בוא אתה ללמוד איתי תורה, ואני נותן לך את האחות שלי להיות אשתך, להתרתן איתך שהיא הרבה יותר יפה ממני. אמר רב שלקיש, וואלה, מתאים לי. סתם בסוגריים, תראו, רבי יוחנן, בגדולי התנאים, אומר לרב שלקיש, ראש השודדים, אני מוכן לבוא לתת לך את אחותי. היום, אני רוצה לראות, תיקח את מי שהיא לא אוהב, תגיד לו, בוא תיקח ראש השודדים, בוא תחזור בתשובה, בוא תתחתן עם אחותי. הוא יזרוק אותו מהחלון. תגיד לו, אתה רוצה, תבוא, אתה לא רוצה לך הביתה. תראו מה זה, מה זה אמיתי, מה זה, איזה הסתכלות הייתה להם. מה אתה, איזה ראש שודדים להיות חתן, גיסך, תגיד לי, מה?
שיחזור בתשובה, אשרה, אביא לכם כיפה, ישמור שבת, שיהיה בריא, שימצא עוד השידור שלו. אז זה הייתה הסתכלות אחרת. לענייננו, ריש לקיש הולך עם רבי יוחנן, לומד איתו תורה, וריש לקיש הופך להיות הבר פלוגתא של רבי יוחנן, החברותא שלו, שהוא לא זז ממנו. עד שיום אחד הוא מגיע אליו, רבי יוחנן אומר, נו, מה, אתה לא רוצה להתחתן? אמרתי לך, אחותי, הוא שבכלל שכח מזה. הוא באמת נכנס לאופי התורה, נהיה בן תורה אמיתי, ובאמת הוא התחתן עם אחותו של רבי יוחנן. יום אחד מספר את הגמרא, הם יושבים ללמוד, ורבי יוחנן היה להם איזה ויכוח בעניין של הסכין בבית המקדש. היה להם איזה ויכוח שם, הלכתי. אז ריש לקיש אומר לרבי יוחנן, רבי יוחנן, אתה יודע שבדברים האלה אני מומחה, אני הייתי הרי ראש השודדים. אמר לו רבי יוחנן, תגיד לי, אתה מתגאה במה שהיית? הקפיד עליו, והשם ירחם שלח אותו לעולם הבא. אמר, תגיד, אתה מתגאה? אתה היית במקום כזה מתואב, כזה שקץ, אתה ככה שמח בזה, אני הייתי יותר טוב, אני מבין יותר טוב ממך? שלח אותו לעולם הבא. מספר את הגמרא שרבי יוחנן, לא היה לו מה לעשות, היה לו חברותה, ללמוד איתו כל היום. הוא רצה חברותה, הוא התחיל, אמר, איפה החברותה שלי? היה יוצא לרחוב וצועק, איכן אתה בר לקישה? איפה אתה ריש לקיש? היה יוצא ברחובות, רבי יוחנן, גדול ישראל, מסתובב ברחובות, מחפש את החברותה שלו. ניסו לסדר לרבי יוחנן חברותה אחרת. אומרת הגמרא, כל מה שהוא למד, רבי יוחנן למד, אותו חברותה בא והביא לו 12 ראיות על כל מה שהוא למד. אמר לו רבי יוחנן, תגיד לי, אני כמו שהייתי לומד עם ריש לקיש, ריש לקיש היה מקשה על ה-24 קושיות, אתה נותן לי 12 ראיות? לא הלך, הביא לו עוד חברותה, הביא לו 24 ראיות על כל דבר. אמר לו רבי יוחנן, ריש לקיש יקשה עליי, אני לא רוצה שיביאו לי הוכחות, אני רוצה שיקשו עליי. רבי יוחנן לא יסתדר. רבי יוחנן יצא לרחובות והתחיל לבכות, איכן אתה בר לקיש, איפה אתה חברותה שלי, איפה אתה? חכמים ראו שהשם ירחם, זה חילול השם, רבי יוחנן מסתובב ברחובות וצועק. ראו שאין ברירה, רבי יוחנן משתגע, התפלל לו עליו שימות וככה הוא נפטר. מזעזע, רבי יוחנן נפטר בצורה כזאת בגלל שאין לו חברותה. ועל זה נאמר, או חברותה או מיטותה. רבי יוחנן שאיבד את החברותה שלו, לא היה מסוגל להמשיך לחיות. הוא נפטר, התפעלו עליו, הוא השתגע, הוא לא יכל לחיות. איך אפשר לחיות בלי החברותה? ואני שואל, ריבונו של עולם, רבי עקיבא, מתולך 24,000 תלמידים, 24 שנה אתה עמל, שובר את העצמות, מלמד תלמידים, מקים קהילות ברבים, ישיבות, כוללים, ופתאום בתקופה כל כך קצרה של כמה ימים, הכל נחרב. איך רבי עקיבא נשאר שפוי? איך הוא לא השתגע? איך הוא לא עשה? לא יודע. איך לא התפעלו? איך הוא לא התחיל לצעוק ברחובות? איך הוא היה מסוגל לקום ולכת לרבותינו שבדרום ולהקים מחדש את התורה? רבי שמעון, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי ורבי אלעזר. איך? איפה הכוחות נפש האלה? זה הסוד של רבי עקיבא. רבי עקיבא ראה את המטרה. היה דרוך מטרה, ראה את היד, ראה מה הייעוד שלי בעולם הזה. לא מחפש תוצאות. היה 24,000? אני ממשיך הלאה, אני לא נופל. רבי עקיבא, הרי כתוב שבלמד ג' פסקו מלמות. שואל הרמה מפנו, מה זה פסקו מלמות? והרי לא נשאר מי שימות כבר. 24,000 תלמידים נפטרו. אם נגיד שהיה 20,000 היו נפטרים, אז תגיד, פסקו מלמות, מתו 4,000. נשארו 4,000. מה זה פסקו מלמות? אומר הרמה מפנו מפחיד. שרבי עקיבא גם היה צריך למות איתם. איך אתה לא הוכחת אותם? איך לא עצרת את זה? אבל השאירו את רבי עקיבא שיעביר את המסר הזה, וחז ושלום עוד ישכח תורה מישראל, והוא יקים את התלמידים שלו החדשים, ועל ידי זה ימשיך התורה. ואחר כך רבי עקיבא הלך ואמר, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. הוא לא אמר, ואהבת לרעך כמוך, זה טיפ יפה לחיים. זה כלל גדול בתורה, לא כלל גדול. ולא כלל בתורה, כלל גדול בתורה. זה יסוד התורה. ואנחנו חוזרים לשאלה, איך רבי עקיבא נשאר שפוי בדעתו, אדם שלפעמים עובר ייסורים, אדם עובר קשיים, אדם עובר מאמורות, עכשיו אנחנו נמצאים עכשיו, ברוך השם, בשלבים של יציאה מהנגיף הנורא הזה, ברוך השם יש בשורות טובות, ויש אנשים שקיבלו מכות קשות, כלכליות, נסגרו חברות, מסעדות, אולמות, אנשים שקיבלו
קשיים גדולים. איך הם קמים מזה? איך הם מתחילים אחר דף חדש, יעד חדש, יוצאים לחיים? זה הסוד שאנחנו נלמד היום אצל רבי עקיבא. איך רבי עקיבא, אחרי שכל מה שהוא הקים ב-24 שנים, 24 אלף תלמידים, הכל קורס לו בכמה ימים, כולם נפטרים לו והוא נשאר שפוי והוא יכול ללכת להמשיך הלאה. בואו נמשיך על רבי עקיבא. הגמרא מספרת מסכת שבת, דף קוף נון וב, הגמרא מספרת על ביתו של רבי עקיבא. ביתו של רבי עקיבא אמרו לרבי עקיבא שביום חוזים בכוכבים, אמרו לו שביום שהבת שלו תתחתן היא תמות. מה הבא נורמלי היה עושה? לא מחתן את הבת שלו. הייתה רוצה להתחתן, היה דוחה, לא רוצים, כן רוצים, דוחה את זה. מה הוא רוצה, שהבת שלו ימות? תמות. רבי עקיבא הולך ומחתן אותה. תגיד לי רבי עקיבא, מה קורה איתך? מה אתה שולח את הבת שלך למיטה? רבי עקיבא לא מסתכל על תוצאות. זה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותי, זה מה שאני צריך לעשות. הוא יחליט מה התוצאות, ואני לא מסתכל על תוצאות. זה מה שאני צריך. יש מצוות פרו ורבו, יש מצווה להקים דורות בעולם, אני לא שואל שאלות. וזה בעצם הייתה הטענה על חזקיה מלך יהודה, שבא אליו הנביא ואמר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה ולא תחיה בעולם הזה, מת אתה בעולם הזה, לא תחיה לעולם הבא. אמר לו, למה? הוא אומר לו, בגלל שלא התחתנת. הוא אומר לו, אני ראיתי שהולך לצאת ממנו דורות רשעים. והוא צדק. אמר לו, בעדי דקפשי רחמנה, למה לך? מה אתה נכנס לחשבונות שמיים? תתחתן ותעשה את שלך. הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. בסופו שהוא אמר לו, תיתן לי את הבת שלך. לא הסכים, בסופו של דבר, הוא באמת כתוב שהוא כן נתן לו את הבת שלו. ובאמת יצא ממנו מנשה ורב שקה. שבאמת מנשה היה מלך עובד עבודה זרה שחטא והחטיא ישראל, אבל בסופו של דבר הוא חזר בתשובה ואומר הזוהר הקדוש שהוא יושב בראש מטיף את הדרכי עד שחוזרים בתשובה. אז אנחנו לא צריכים להסתכל בחשבונות שמיים. זה בדיוק כמו שרבי עקיבא. רבי עקיבא לא הסתכל בחשבונות שמיים, הלך וחיתן את הבת שלו. הלך וחיתן את הבת שלו, למחרת בבוקר אחרי החתונה הוא בא לבת שלו הביתה ודופק לה בדלת. למחרת החתונה, אבא דופק על הבוקר בשעה מוקדמת, הבת שלו פותח את הדלת, אבא, מה קרה? אמר לה, את חיה? אמר לה, חיה, ברוך השם, למה? אמר לה, תגידי לי, בבקשה, אני מתחנן אלייך, מה עשית אתמול? אמרת, לא אבא, היה חתונה, ברוך השם, לא, בבקשה, תגידי לי, היה איזה משהו מיוחד שעשית? אמרת, לא אבא, אני אגיד לך, באמצע החתונה היה שמחה גדולה, והיה איזה עני אחד שנכנס, והיה רעב, ואף אחד לא התייחס אליו, מהשמחה, וזה לא שמו לב אליו. אני הלכתי, לקחתי את האוכל, סידרתי לו, נתתי לו לשבת, לאכול. ברוך השם, זכיתי. אומר לה, רבי עקיבא, תדעי לך שבזכות המצווה הזאת, את ניצלת ממוות, היית צריכה למות בו אתמול בלילה. הוא נכנס לתוך הבית שלה, ובזמנם היה הכל בנוי, הכל זה היה בלוקים אחד על השני, זה לא היה ארונות מסודרים. והסיכה של הראש שלה, התעקה אותו בין הלבנים. רבי עקיבא נכנס, מוציא את הסיכה שלה, והסיכה שלה הייתה בתוך הראש של הנחש. יוציא את הסיכה ותקע אותו בקירה ותקע אותו ביחד בראש של הנחש והרגה אותו. הנחש הזה אמר לה, רבי עקיבא, הנחש הזה היה צריך להרוג אותך. ככה היא ניצלה. רבי עקיבא, אתה שולח את הבת שלך למות, אני לא מסתכל על תוצאות, אני עושה את מה שמותר לי לעשות. רבי עקיבא, יש לו קו אחד ברור. גם אם בגיל 40 אני צריך לצאת וללכת ללמוד תורה, אני יוצא בגיל 40 ללכת ללמוד תורה. אם אני מגיע אחרי 12 שנה לפתח של הבית שלי ואני שומע את אשתי, תלך עוד 12 שנה, אני עושה פרסה, לא נכנס, לא אומר שלום, יש לי יעד ברור, קשה לי, רגשית, אני רוצה להיכנס, אבל אני עושה פרסה וחוזר 24 שנה. 24 אלף תלמידים נפטרו. אני לא עושה חשבונות. נכון, יכול להיות שהייתי צריך להכניס יותר את העניין של ואהבת לרעך כמוך, ולכן אני עכשיו יוצא ואומר ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. רבי עקיבא לא נשבר. רבי עקיבא לא אומר, יאללה, נפלתי 24 אלף תלמידים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את התורה שלי, נזמס לי, יאללה, זהו, לא שווה כלום מה שעשיתי, הולך הביתה. הוא מתחיל, הולך לרבותינו שבדרום, ומקים תלמידים גדולי עולם. אנחנו מתקרבים שבוע הבא ליום ההילולה הגדול של רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו. גדול תלמידיו של רבי עקיבא, קודש קודשים, רבי מאיר בעל הנס. תראו לכם שרבי עקיבא חס ושלום היה נשבר. היה אומר, די, כנראה כשלתי. כנראה הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הלימוד שלי. הלכו התלמידים. איפה הייתה התורה שלנו? איפה היה רבי שמעון? איפה היה רבי מאיר? איפה היה הזוהר הקדוש שיצא מרבי שמעון? חס ושלום, כל זה היה נעלם.
לא, לא, לא. רבי עקיבא בשום פנים ואופן לא מתייאש. רבי עקיבא הולך, יש לו נקודת יד, והוא יגיע לשם. גם יש נפילות בדרך, גם יש קשיים, רבי עקיבא לא נופל. הגמרא מסרת ברכות דף סמך א' מביאה את מיטתו של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה יושב ולומד, קורא בתורה כמו שאמרנו, מאז שהוא התחיל היה מסתכל באותיות, לומד את האות א', ב', למה היא בנויה בצורה כזאת, למה היא ככה? רבי עקיבא שקרא קריאת שמע לא קרא את זה בצורה של קריאת שמע, יאללה, יש לנו מצווה של בבוקר ובערב להגיד שוכבך ובקומך וזהו. רבי עקיבא היה קורא ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודך. בכל לבבך יצר הטוב, יצר הרע, בכל נפשך אפילו נוטל את נפשך. כל החיים רבי עקיבא אמר, מתי יגיע מקרא לזה לידי וקיימנו. תחשבו, רבי עקיבא רוצה לקיים, להציא את הנשמה שלו, למסור נפש על קידוש השם עם הנפש שלו. הוא מחכה שזה יתקיים. רבי עקיבא, מוצאים אותו להורג על זה שהוא למד תורה, שהוא לימד תורה, בצורה קשה בניסו, כל התלמידים שלו עומדים לידו, עם ישראל עומד שם ובוכה, קושרים אותו לזנבות של הסוס, וגוררים אותו בצורה נורא, עד שיוצאת נשמתו והוא צועק לפני היציאה, קריאת שמע שלו, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. וכשהוא גומר קריאת שמע, הנשמה שלו עולה למעלה ישיר לקדוש ברוך הוא. רבי עקיבא לא למד תורה כלמידה בעלמה, הוא לא עשה מצוות כי צריך לעשות מצוות. רבי עקיבא למד ועשה כדי להגיע לחקר האמת, כדי להגיע ליהוד בעולם הזה. רבי עקיבא זה סמל ודוגמה ומופת למשהו שאנחנו צריכים לקחת אותו איתנו. רבי עקיבא השאיר לנו מורשה נפלא, כל התורה שבעל פה בעצם בזכותו. רבי שמעון הזוהר, כמו שאמרנו, רבי מאיר בעלז, כל התורה שיצא מהם זה הכל רבי עקיבא. הרי אנחנו מתאבלים כבר אלפי שנים על תלמידי רבי עקיבא. אנחנו יודעים, השם ירחם, שאף אחד לא ידע, אדם שנפטר לו, אבא או אמא, מישהו אחד מקרובי המשפחה שלו, שאף אחד לא ידע צער. יש 30, יש שנה, זהו, נשכח. מי מתאבל כל כך הרבה שנים? גם שמתאבלים על ההורים, שאף אחד לא ידע, שנה, שנתיים, עושים יום אזכרה, וזה נגמר. גדולי ישראל שנפטרו, אנחנו ראינו שאנחנו לא מסתפרים, תקופה כל כך ארוכה, לא מתגלחים, לא שומעים מוזיקה. מה שומעת על מדירה בעקיבא? שבזה אנחנו נוהגים אבלות כל כך הרבה שנים, מה שלא מצינו באף אחד אחר, כי זה מה שרבי עקיבא רצה להשאיר לנו ירושה. גם שאתה, כביכול שרבי עקיבא, כביכול שקרס העולם התורה הענק הזה שהוא הקים, 24,000 תלמידים, אבל הוא משאיר מורשת לדורות. תדעו לכם, גם 24,000 תלמידים שאני הקמתי זה לא סתם, זה לא משהו שנעלם, זה משהו שישיר מורשת לדורות ארוכים. זה לא עוד איזה פטירה של צדיק שנפטר, שאם זוכרים אותו מדליקים לו נר ואומרים איזה משנה ותתפעל לנו ועודים צדקה, זה משהו שאי אפשר לברוח מזה. זה האבלות הגדולה ביותר בישראל שאי אפשר לברוח ממנה. זה אם תרצה ואם לא תרצה, אין תספורות, אין חתונות, אין מוזיקה, כלום. רבי עקיבא משאיר ירושה ואומר, חברים יקרים, אני הקמתי 24,000 תלמידים, כל החיים שלי בניתי, והנה הכל התרסק. למה? ואהבת לך כמוך אני השם. משאיר לנו יסודות חקוקים פה. אנחנו צריכים ללמוד מרבי עקיבא, שאנחנו לא צריכים לחפש תוצאות. ולא משנה מה גודל המכה הזה שלום, שאף אחד לא ידע, אבל אף פעם לא להתייאש. רבי עקיבא לא התייאש בשום צורה. רבי עקיבא שלח את הבת שלו כביכול חלילה למיטה, אבל הוא לא מסתכל על התוצאות, הוא מסתכל על מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. כמה לפעמים אדם קשה לו, אדם יכול להגיד בניתי, הנה, 3-4 שנים, שנתיים, כל אחד, 10 שנים, לא יודע, שאומר אני מתחזק, שומר שבת, מניח תפילין, חרת, אני לא עושה כלום, אדם אומר על עצמו, יצא הרע אומר לך, חרת, עזוב, הכל משחק. התרגלת לזה, אתה קם, מניח תפילין, מתפלל, קצת פה שיעור, אתה ריק. לא, אחים יקרים, אחות יקרה, לא, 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 התחזקת, התחזקת, ככה זה איתך. נכון שלפעמים יש דברים שנראים כביכול שנכשלנו בהם. כביכול הלך פרש איך שאומרים, אבל לא. אנחנו צריכים ללמוד מרבי עקיבא, אף אחד לא התנסה, שאף אחד לא התנסה בדבר כזה. זה משהו שאי אפשר להבין, אמרנו רבי יוחנן לא עמד בניסיון שהחברותא שלו נפטר. הוא פשוט השתגע והלך לעולמו. רבי עקיבא, טרגדיה כל כך גדולה, והוא המשיך חזק והקים את התורה כולה. גדולי ישראל.
רבי שמעון בר יוחאי, רצו להרוג אותו. הוא ברח, מעל דרך כל הגיונית, הוא ברח מהבית כנסת בהתחלה שהוא למד שם. והוא ברח עם בנו רבי אלעזר למערה, והוא לא גילה לאשתו, למה הוא אמר שיבואו לאשתו ויענו אותה בייסורים. הגמרא בשבת דף ל"ג ל"ג בעומר. מה רבי שמעון שבת? הנה, גם נמצא מסכת שבת, כמו שהזוהר אומר. הוא ברח למערה, והוא לא גילה לאשתו. מכאן אמרו למה הוא לא גילה לאשתו? הגמרא מביאה שם שמכאן שנשים דעתן קלה. הוא אמר, יענו אותה בייסורים, היא תספר עליהם איפה הם. איפה הם מתחבאים? והוא לא גילה. רבי שמעון, מה אתה הולך למערה? 13 שנה יושב ועוסק בתורה בתוך מערה, הוא והבן שלו בתוך חולת פה. איפה ההיגיון? אין היגיון. יש יעד ברור, ויש רצון הבורא, וזה יש מה שעושים. אנחנו צריכים להסתכל על רבי עקיבא, על רבי שמעון, על הדרך הנפלאה שדיברנו עליה של רבי עקיבא, לא בתור איזה יופי רבי עקיבא היה, אלא בתור מורה דרך לחיים. שאנחנו צריכים לדעת שכל קושי שלא יבוא לאדם, אם זה רוחני ואם זה גשמי, ואם זה משפחתי, בשלום בית, בזוגיות, בחינוך ילדים, בפרנסה, בכל דבר, צריכים לדעת שיש פה דעת מכוון. אם הקדוש ברוך הוא הביא את זה לאדם, סימן שיכול לעמוד בו. ואם הקדוש ברוך הוא מאמין בך, סימן שאתה יכול. אם הקדוש ברוך הוא מאמין בך, סימן שאת יכולה. אין דבר כזה, אי אפשר, לא יכול, קשה לי. נכון, זה קשה, אבל אנחנו צריכים לראות למטרה. בסופו של דבר, מה המטרה שלנו? אם המטרה שלנו בסופו של דבר זה להגיע, לעשות את רצון הבורא, לשמח את הקדוש ברוך הוא ולהגיע לתכלית הייעוד שלנו בעולם הזה, ממילא אנחנו לא מסתכלים על מה קורה עכשיו אלא על תוצאה. ואם הדרך הזאת שאנחנו צריכים להגיע לתוצאה היא דרך נפילות, דרך משברים, דרך קשיים, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אז מי אנחנו שנגיד? אם אדם יש לו קושי מסוים, הוא לא יגיד, איי, כל מה שלמדתי עד היום לא שווה כלום, יאללה, שטויות, אדם קרא לו איזה נפילה, יגיד, הנה חרטה, הלכתי לשיעורי תורה שנים, שמרתי שבת, הכל משחת, חס ושלום. לקחת את הכלי הזה, כמו שרבי עקיבא לקח את הטרגדיה הנורא של התלמידים שלו, וזה מה שבעצם הרים אותו, הקים את החמישה תלמידים שמהם יצא כל התורה כולה, ממילא אנחנו צריכים ללמוד מעשה. ועוד נקודה שאנחנו צריכים לדעת, שרבי עקיבא, 24,000 תלמידים, זה מספר עצום, ולא יצא מהם תורה, לא מוזכרים בש"ס, נעלמו לנו. נעלמה לנו תורה ענקית של 24,000 תלמידים. כל הש"ס מופיע לנו 98 תנאים, כמו שהרמב״ם כותב הקדמה למשניות. 24,000 תלמידים נעלמו. איזה תורה היה צריך להיות לנו? אבל תחשבו, שרבי עקיבא חשב להוציא תורה מ-24,000 תלמידים, הקדוש ברוך הוא בסוף הוציא תורה מ-5 תלמידים. לפעמים אדם מסתכל רחוק, מסתכל גדול, מה יש לנו? 5, 10, אנחנו בקושי 10 אנשים בשכונה, בכנסת, בזה, תראה שם יש 1,000, יש 2,000, יש 800, יש 500. או שאדם מסתכל על חבר שלו, מסתכל מה הוא עושה, הוא לומד 10 שעות ביום, הוא לומד 8 שעות, הוא אברך, הוא לומד כל יום, אני בקושי פעם בשבוע לומד שיעור של שעה, וזהו, וגם זה בקושי, ואני נרדם ומגיע באמצע. לא. אדם צריך לדעת שרבי עקיבא, יסוף התורה יצא מ-5 תלמידים. הקדוש ברוך הוא לא מחפש את הגדול, לא מחפש את ה-24,000. הוא לא מחפש את הכמויות, ויכול להיות שאתה לומד שעה ביום, ומגיע אולי לשיעור פעם בשבוע, הקדוש ברוך הוא יותר אוהב אותך, ויותר, השכר שלך הרבה יותר גדול מזה שלומד 10 שעות ביום. יכול להיות שאתה מגיע לשיעור ביום של לימוד, והשכר שלך יותר מאותו אחד שיושב ולומד כל היום. כי אתה יודע מה זה, אתה מעריך את זה. ואתה אומר, ריבונו של עולם, אני רוצה יותר, אתה משתוקק לזה. לפעמים אדם שלומד כל היום, הוא לא מעריך. יאללה, בסדר. אני בחור ישיבה, אני אברך, בסדר. לפעמים הקדוש ברוך הוא רואה אותך, שאת הולכת בבגדים לא כל כך צנועים, וקיבלת עצמך להעריך את החצאית או לשים גרביים, הולכת עם כיסוי ראש לאישה נשואה. זאת אומרת, מה, סך הכל אני שמתי כיסוי ראש. תראה את זאתי החרדית שהולכת כולה מכוסה. המאמץ שלך, שעמדת בניסיון ושמת כיסוי ראש, הוא פי 100 יותר גדול מתחת שהתרגלה וגדלה בצורה כזאת, והיא מתביישת ללכת בצורה אחרת. אנחנו לא צריכים להסתכל על השני, לא על הכמות, לא על האיכות, כל אחד יש לנו את הדרך שלו, את היעד שלו. לא צריך להסתכל על נפילות, לא על כמויות, ולא על אחרים. כן יש קינת סופרים תרבה חוכמה, כן צריך לראות, בוא נתראה, לאן הוא הגיע, גם אני רוצה. אבל זה אמור לקחת אותנו רק למקום טוב. לשאוף נכון, להגיע גבוה, אבל לא למקום
אני לא שווה כלום, לא עשיתי כלום, לא שייך כלום, לא, לא אחים יקרים. רבי עקיבא מלמד אותנו יסוד גדול, אני הקמתי 24,000 תלמידים ולא יצא מהם תורה, הקמתי 5 תלמידים ויצא מהם תורה, עשיתי 24,000 תלמידים, והלך הכל לטמיון חלילה, כביכול. לא התייאשתי, קמתי, יכלתי להגיד, די, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, לא, לא. אח יקר, אתה יכול ליפול 100 פעם, אם זה בעוד בברית קודש, ואם זה בשמירת העיניים, ואם זה שבת, וזה בתפילין, בכל דבר. והקדוש ברוך הוא בא ואומר לך, אח שלי, בן שלי יקר, אל תתייאש, אני איתך, אני אוהב אותך. 24,000 תלמידים, אנחנו גדולי עולם. אני מחפש אותך, קטן, כל דבר שאת עושה. אחות יקרה, את נופלת לפעמים, אם זה בבגדים, אם זה בלשון הרע, אם זה בשבת, אם זה לא יודע, בכל דבר אחר. הקדוש ברוך הוא מחכה לכל השתדלות, לכל ניסיון שאת עומדת בו, הוא שמח. כמה הוא שמח, כמה הוא נהנה, כמה הוא מבסוט וכמה עונג זה עושה לו. בשבת האחרונה, אחרי תקופה בגלל המצב שהתפללנו בבית, אני גר באזור לא דתי, לא כמו באזורים דתיים שיש הרבה מניינים בחוץ, כל מרפסת, כל מתחת בניין זה הופך להיות שטיבלך. אצלי באזור שם אין לי מניינים בצורה כזאת, והרבה זמן לא הייתי במניין. ברוך השם, המצב משתפר. שבת האחרונה החלטתי בערב שבת לגשת לבית כנסת, שם אני, ברוך השם, רב שם שמוסר שיעורי תורה. וכל כך היה מרגש, היינו ברחבה בחוץ, ונתתי כמה דקות דברי תורה שם. אמרתי להם, רבותיי, תראו, אנחנו עומדים מחוץ לבית כנסת, הבית כנסת מואר מבפנים, יש אור לכיוון החוצה. אנחנו פשוט עומדים מחוץ לבית כנסת, הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו להיכנס. למה הדבר דומה? אבא, שהוא כועס על הבן שלו, לפעמים כעס גדול, מה הוא אומר לו? לך מפה, לך מהבית, לא רוצה לשמוע אותך. לא רוצה לראות אותך, טוס מפה. אל תתקרב לפה. כשאבא נרגע, אתה יכול להיכנס לבית, אבל עדיין, אל תפנה אליי, אל תיכנס לחדר שלי. בהתחלה, הקדוש ברוך הוא, כביכול זרק אותנו, לא רוצה לשמוע ממכם בכלל, אל תעשו מניינים, תתפללו כל אחד בבית, שום דבר. ברוך השם כבר, הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, קורא לנו, בואו, תקרבו עוד צעד. עדיין, אל תיכנסו לחדר שלי, לטרקלין. עכשיו אני מרשה לכם לבוא לחצר, בואו נשמע, יש לי פה את הסנגורים בחוץ, המלאכים, מה זה, אני רוצה לשמוע מה הם שומעים מכם. התחרתם, לא התחרתם, עדיין, מה קורה? מבינים למה עשיתי את כל זה? ובעזרת השם, הסעד הבא, אני מאמין שיהיה ממש בימים הקרובים, זה לחזור לטרקלין, לבתי כנסיות, בתי מדרשות. אבל אנחנו יודעים שעם ישראל בשנייה נכנס לשגרה. אנחנו בעזרת השם נחזור לישיבות, לכוללים, לכל אחד לשגרה שלו. בתי כנסיות, אנחנו מהר נשכח מזה, נגיד, אתה זוכר שפעם היה קורונה, איזה דבר כזה? זה ייכנס לשגרה, להיסטוריה. זה אסור לקרות. אנחנו צריכים לקחת את זה איתנו ולהגיד, ריבונו של עולם, אנחנו הבנו. אנחנו לא נחזור לבית הכנסת כמו שחזרנו לבית המדרשיות. אנחנו נשתדל לשמור על הפה שלנו, לא לדבר בדברי חול. הזוהר הקדוש כותב שבית כנישתא חדא, שיעשו תשובה שלמה, הם יכולים להביא את הגאולה. לא צריך שכל עם ישראל, מקום אחד, קהילה אחת, בית כנסת אחד, שיעשה תשובה מכל הלב אמיתית, יכול להביא את הגאולה. אז לא כל אחד יסתכל על בית כנסת השני. כל אחד, אתה מגיע עכשיו, איזה התרגשות תהיה בעזרת השם שנחזור לבית הכנסת. האם ההתרגשות הזאת תשמור לנו בעזרת השם? לא לדבר דברי חול. לא להכניס שטויות לבית הכנסת. באים בית כנסת, זה מקום לתפילה, ללימוד תורה, וזהו. כמו השלטים האלה שיש במקומות שתלוי בתוך הבית כנסת. אם באת לכאן כדי לדבר, איפה תלך כדי להתפלל? האם אנחנו באמת נכניס את זה להיסטוריה ונחזור לשגרה שהיינו בה? לא, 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 אסור לנו. אנחנו צריכים לקחת את זה בעזרת השם, את המנוף הגדול הזה, הקרבה, החיבוק הגדול הזה שהאבא נתן לנו, ולקחת את זה בעזרת השם לתשובה שלמה, ולהביא עם זה את הגאולה. לא להגיד חס ושלום שכמו אריזה למר שהיה בזמנו זמן שמסוגל למשיח ועוד זמן בהיסטוריה וזה נדחה. לא נגיד שאנחנו בזמן הקורונה היה לנו הזדמנות להביא את המשיח, אבל כבר התרגלנו, בהתחלה פחדנו, כולם שיעורים, תהילים, מזמורים, חילקו, מה, איזה התעוררות הייתה, ופתאום שמתחילים להתרגל למצב, יאללה, בסדר, עוד איזה נגיף אחד, נעבור, עברנו את פרעה, נעבור גם אותו. לא, אנחנו צריכים לא לפספס את השעת רצון הזאת, לדעת שאנחנו יכולים לקחת עם זה בעזרת השם לגאולה, לקחת את זה איתנו בעזרת השם כבר, די, די, לבניית בית המקדש, ולא להגיד, עברנו את זה לחזור לשגרה ושם יעזור. הימים הללו, ימי ספירת העומר, ימים גדולים ועצומים. מתקרבים ל"ג בעומר, יום הילולתו של
רבי שמעון בר יוחאי, הזוהר הקדוש, בוודאי שיש עניין שכל אחד יקרא זוהר, בין הדברים היחידים, זוהר ותהילים, זה שאדם קורא בלי הבנה ויש לו על זה שכר, חוץ מזה שזה מנקה את הנפש של אדם, אדם קורא כל יום עמוד זוהר, זה מנקה את הנפש, זה המי פה, האקונומיקה של הנפש, זה לשים פעם ביום עמוד כמה שורות של זוהר, זה מנקה. זה הימים הללו, זה רבי עקיבא, זה הסוד של רבי עקיבא שהוא הלך איתו לך כל הדרך. יש לי יעד ברור ואיתו אני צועד קדימה. זה רבי שמעון בר יוחאי וזה כל גדולי ישראל. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד מדרכיהם הקדושות ולדעת שזה לא רק רבי עקיבא ורבי שמעון, זה כל אחד ואחד מאיתנו בדרגה שלנו, ביכולות שלנו. כל אחד ואחד מאיתנו מסוגל בכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו. לשמוח, תשמח במה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, לא להסתכל על השני, לא על כמות, לא על איכות ולא על שום דבר. כמו שדיברנו בעזרת השם, כל אחד ייקח את הדברים לתשומת ליבו. לקחת מזה עידוד גדול ושמחה גדולה, לדעת שלא משנה מה המשבר שעובר עליך, שעובר עלייך, לקחת אותו לעידוד ולשמחה, שהקדוש ברוך הוא רוצה בנו. ומכל דבר שנראה רע בסוף יוצא ממנו רק טוב. יהי רצון בעזרת השם, שכולנו נזכה בעזרת השם, לכל הברכות הכתובות בתורה, שזכותם של התנאים הקדושים, בראשם רבי עקיבא, תגן עלינו מקום ישראל, נזכה בעזרת השם לרפואה שלמה, לבשורות טובות, לפרנסה, לזיווגים, כל אחד מה שהוא צריך, ימלא כל משאלות ליבו לטובה בעזרת השם, וכן יהי רצון ונאמר אמן, חזקו ואמצו.